תודה רבה. נמצאים איתנו, אדוני הנשיא, כאן איתנו היום מנהלי סניפי הצרה מכל רחבי הארץ ומכל גווני הציבור הישראלי. הם התכנסו ובאו לבית הזה לקבל באמצעותך, אדוני הנשיא, את הוקרת העם בישראל. על המסירות היומיומית שלהם בעבודתם ההתנדבותית, על ההקרבה שלהם, על חשבון הזמן היקר שלהם, תוך ויתור על האנוכיות והנוחיות האישית שלהם. וזאת רק במטרה אחת, כדי לעזור לאחר שאין הם מכירים כלל, רק יודעים שנצרחו, ובכך לגרום לחברה כולה להיות בריאה יותר, תרתי משמע. בשם 7,000 המתנדבים ביד שרה, ובשם קרוב למיליון ישראלים הנזרים על ידה מדי שנה בשנה, אני מודה לך, אדוני הנשיא, על הוקרתך המתמדת, והיום על האירוח המרשים הזה. תודה רבה. אנחנו מקיימים בימים רבים במשכן כאן, שהוא בית העם, אירועים שהם בהחלט אירועים ראויים ולפעמים גם מרגשים. אבל כאשר אני נפגש עם מוסד שיצר מערכת התנדבותית שנוגעת כמעט לכל אחד מאזרחי ישראל, בלי הגזמה, יש התרגשות שהיא התרגשות שבאה מן הלב ולא רק מן ההבנה שברמה הציבורית צריך. לא, זה לא צריך לקבל אתכם כאן בבית הנשיא ולהוקיר את המצטיינים שבמתנדבים בעם, שהרי אתם לא מתנדבים אשר פוקדים את המקום ואת המשמרת שאתם צריכים למלא רק בהיפרע עם, רק בפרוע פרעות אצלנו. אתם מושיטים יד לכל נצרך בכל ימות השנה, בכל חודשי השנה ובכל אחת משעות היום מסביב לשעון. נדמה לי שאין משפחה בארץ שלא נתקלה ביד שרה. אין משפחה בארץ שלא מצאה איזשהו פתרון לבעיה שלא הטרידה אותה מעולם, ופתאום עמדו נוכח פני המציאות החדשה שנתהפתה, והם לא יודעים מה לעשות, והם הולכים ליד שרה ומקבלים פתרון. וכשהם לא יכולים להגיע ליד שרה, יד שרה מגיע אליהם. אנחנו יודעים עד כמה הערבות ההדדית באה לידי ביטוי במוסד הזה, ועד כמה היכולת של כולנו להרגיש שיש מי שדואג לנו לא הייתה כל כך מובנת כפי שהיום מובן הדבר, כאשר אנחנו מסתכלים בהשתאות ובהתפעלות על יד שרה. אנחנו יודעים שעם כל המחלוקות אנחנו עם אחד. אנחנו עם אחד, לא רק עם ישראל, אלא כל אזרחי ישראל. לכן יד שרה הוא גם במחוז הדרוזי שלנו פועל בצורה מעוררת כבוד, כשותפות אחת. אנחנו חיים יחד, ואתם המתנדבים ואתם הדואגים לכל החברה בישראל ראויים להכרה ולהוקרה, משום שאתם לא רק נותנים פתרון כזה או אחר למצוקה קטנה כזאת או אחרת, אתם מורים את, באמת מכוונים אל האור ומורים את הדרך שבה צריך שילכו. זכות גדולה נפלה בחלקי להיות שייכת לארגון שהוא משפחה, ולמשפחה שהיא סמל לאזרחות מופת, לאנושיות ולדרך ארץ. במעמד זה, כבודכם מוכרים את פועלנו ומודים לנו. אנו, קהילת המתנדבים, מלאי התרגשות והערכה על כך. בשמי ובשם עמיתי, מנהלי ומתנדבי הארגון, תודה מכל הלב. לך יד שרה, אשר באמצעותך
מתאפשר לנו לקיים את מצוות ההתנדבות. אין קדושה יותר מהזכות לשרת את הנזקקים, להקל את מצוקתם ולהפחית מסבלם. רוח ההצדעה בבית הנשיא, המשכן הממלכתי והמגדלור הערכי הלאומי מציב את תרומת הארגון במעמד הרם. לא, היא ראויה בהחלט. הן דמותך, אדוני הנשיא, והן דמויותיהם של מנהיגי יצרה ולמעשה חברי הארגון כולם, משמשים עבורנו קהילת המתנדבים מקור להשראה. מקור למצפן, לאכפתיות, צניעות ונתינה כדרך חיים. הנתינה כערך תרבותי מעצימה הן את הממד האישי וחשוב לא פחות את הממד החברתי. על פי המסורת הדרוזית, האדם הקרוב לקדוש ברוך הוא הינו האדם שיש בו אהבה וחמלה וחסד לכל אדם באשר הוא. ג'ובראן חליל ג'ובראן אמר, אל מוחסינו הוא אלדי אמוהו לארדו סחייתו ואבוהו רבו לקרימו. תרגום, עושה החסד הוא זה שאימו הנה הארץ הנדיבה ואביו הוא האל הנדיב. הפעילות של יד שרה תורמת שמדינתנו תהיה מקום שטוב יותר לחיות בו. נמשיך לעשות שפעילותו הברוכה של הארגון תתרחב, תגדל ותמריא אל על. אנו גאים להיות שייכים למשפחת יד שרה הענפה והאצילה, וגאים להיות זוכות וזוכה אות ההוקרה ביום ציון 45 שנות פעילות. לתפארת דור המייסדים, התורמים והנתרמים, ולתפארת סניפיה הפרוסים לאורכה ולרוחבה של הארץ, ולתפארת כל אזרחי ישראל. תודה רבה לכם.